שלום חבר הכנסת יהודה גליק. יהודה גליק? כן. אתה עד לפיגוע הזה שוב בהר הבית. כן, לצערנו אנחנו העולים להר הבית מכירים היטב את שני השוטרים שנהרגו היום. עדיין לא הותר לפרסום. אני לא אזכיר את שמם, אבל בהחלט אנחנו מחבקים אותם, ובאמת יחד עם שאר השוטרים של מחוז ירושלים הם עושים עבודה קשה, הם מגינים עלינו בחייהם ממש בגופם, ועל כך מגיע חיזוק גדול לכל השוטרים של מחוז ירושלים. שעושים מאמץ גדול מאוד לשמור על הביטחון, והיום פיגוע תקדימי, יהודה גליק, בירושלים, כאשר... ירי מתוך הר הבית, אני ממש לא זוכר דבר כזה, והדבר הזה בהחלט מחייב אותנו חשיבה. אני רוצה לומר, מצד אחד אני מבין שמשטרת ישראל החליטה היום לסגור את ההר לתפילת מוסלמים. אם מדובר בצד של אנישה, נדמה לי שמישהו פה טועה, מכיוון שהר הבית משרת מאות אלפי מוסלמים שבאים להתפלל, לרובם הגדול הם אנשים מתונים, ולכן אסור לתת פרס לאותם קיצוניים. אם מדובר באמת בצורכי ביטחון כדי לחקור את האירוע, אז אני ודאי לא מבין בזה, ולכן בהחלט צריך לעשות, אבל נדמה לי שהשאיפה שלנו צריכה להיות לא לתת שום הישג לאותם גורמים אלימים, לא רק שלא לתת שום הישג, להילחם בהם. אין לי לא מבין למה אדון ראאד סלאח נמצא פה עדיין בארץ, לא גורש ולא יושב בכלא. האיש מסית לאלימות באופן תמידי. לא מבין למה כל הגורמים ששולחים ותומכים באלימות נמצאים פה עדיין ולא מקבלים. אנחנו צריכים אפס סובלנות למסיתים לאלימות, ומצד שני שהר הבית יהיה מקום של שלום. אבל מצד שלישי, מודיעה ממשלת ישראל לאחר התדרוך הביטחוני שעושה ראש הממשלה, לאחר הערכת המצב הביטחונית שעושה נתניהו עם כל גורמי הביטחון, אומרת הממשלה, ואומר גם השר לביטחון הפנים, הסטטוס קוו בהר יישמר. כלומר, למרות כל זאת, אין בכוונת הממשלה לשנות את סדרי התפילה, לא של יהודים ולא של מוסלמים. ברוך השם, בשנתיים האחרונות מספר היהודים שעולים להר הבית הולך ומתגבר, ואני בהחלט קורא לציבור לא לתת פרס לטרור ולהגביר את עליית היהודים להר, לא לאפשר לאנשים אלימים קיצוניים שבשם הדת, בשם אלוהים, הורגים בנו, ולכן בהחלט אני קורא לציבור היהודי וגם לציבור המוסלמי שרוצה להתפלל בצורה מכובדת לבוא להר הבית והבה נראה שאלוהים שמו שלום, והמקום הזה צריך להיות מרכז עולמי לשלום. כן, יש מקום לחשוב הלאה מה קורה הלאה. נדמה לי שהכללים שאוסרים על תפילת יהודים בהר הבית כבר עבר זמנם, בהחלט צריך לשקול אותם מחדש, אבל שוב, לא בגלל פיגוע, לא בגלל פיגוע, בגלל שהם לא צודקים, בגלל שהם לא, הם לא חכמים, והם לא דמוקרטיים, והם לא... יהודה גליק, איך אתה מגיב לעובדה שחמולת ג'בארין באום אל-פחם היא המקום שממנו יצאו שלושת המפגעים, מוחמד אחמד מוחמד ג'בארין ועבד אל-לטיף ג'בארין ואחמד מפדל אל ג'בארין, אלה שלושת המחבלים בני 19 ו-29, מוצאם מתוך ערביי ישראל? מה שאומר שוב, שאין הבדל בין ערביי ישראל לבין הפלסטינאים שגרים ביהודה ושומרון, איפה שיש, אלה שמהם שהם אלימים, אלימים יש כאן וכאן, ורוב הגדול שהם מתונים נמצאים כאן וכאן. ולכן אנחנו צריכים מצד אחד לחזק את כל הגורמים המוסלמים הערבים המתונים, ומצד שני מלחמה בלתי פוסקת, בלתי פרופורציונלית אפילו, כלפי כל גורמי ההסתה והשנאה בכל הצדדים. ואני קורא למנהיגות המוסלמית והערבית בישראל, אני קורא להם, הרי הפיגוע הזה בראש ובראשונה פוגע בכם וברצון שלנו כולנו לחיות פה בשלום. צאו בקריאה, תגנו את הגורמים האלימים, תלחמו בהם, הם גורמים לכם נזק, קודם כל. לכם הם גורמים נזק. ולכן אני אומר, אנחנו צריכים בו זמנית מלחמה בלתי מתפשרת כלפי אותם מסיתים וגורמים אלימים ששלחו את המחפגים היום, ומצד שני, לפעול להחזיר לכאן את השלום לירושלים, כפי שהיה באמת בשנתיים האחרונות. ראינו שבסך הכל השקט חזר לרחובותינו, ואנחנו צריכים לשמר את זה,
ולשמור את זה ולדאוג לפתח פה את הדו-קיום בשלום בארץ הזאת. חבר הכנסת יהודה גליק, ליכוד, תודה רבה לך. תודה רבה, שפע טוב, לברכה לכולנו. שלום ליאור אקרמן.